חיים, ספר שמות פרשת פקודי. בפרשה שלנו מסופר בתחילת הפרשה שמשה רבנו מונה את כל הכספים שהתקבלו על ידי בני ישראל למשכן. הפסוק הראשון מוזר, פעמיים כתוב את המילה משכן. אלה פקודי המשכן, אלה הפקודי זה הכספים שהתקבלו למשכן, משכן העדות אשר פוקד על פי משה עבודת הלוויים. מדוע כתוב פעמיים את המילה משכן? משכן ומשכן העדות. מה זה בא ללמד אותנו? שהרי אנחנו יודעים שאין בתורה מילה שנכתבה סתם. הרבי מלובביץ' אומר שהמשכן ומשכן העדות מדובר על שני סוגי אנשים שעובדים את בורא עולם. יש את הסוג הראשון שעובד את בורא עולם דרך השכל. משכן העדות זה אותם אנשים, תלמידי חכמים שיושבים בישיבות ולומדים תורה. לעומת זה, יש את האדם השני, את הסוג השני של בני האדם שעובדים את השם דרך הלב. הם אותם אנשים שיש להם את מידת גמילות החסדים, אהבת אדם, צדקה, אהבת כל אדם באשר הוא. בא הפרשת השבוע בורא עולם ללמד אותנו חייב איזון שלכל אדם יהיה גם את המשכן וגם את משכן העדות. אי אפשר כמו בתוכנית 12 הצעדים כל היום לעשות את צעד 12, לתת את המסר, להעביר את המסר לחבר החדש. מאוד מאוד חשוב ואהבת לרעך כמוך לתת, אבל באה התורה ואומרת לנו צריך איזון. קודם כל תדאג גם פנימה לנקות את המידות שלך, להיות משכן העדות. מצד שני, יש את אותם בני אדם שכל היום יושבים בבית המדרש ולומדים תורה ולא אכפת להם מה קורה. או לדוגמה בחדרים, באים אנשים ולומדים, באים ומקבלים מהחדר, אבל שצריך לתת שירות, מיד רואים אותם בורחים. באה התורה ללמד אותנו איזונים. מצד אחד תיתן, מצד שני תדאג גם לפנים שלך, ואז תחיה בהרמוניה. אוהבת מאוד אפרת.